בחברת מיסטר ספרינקלר הצלחנו לפשט את המקצוע הכי קשה בענף הבנייה, שהוא שלב האינסטלציה. אני רוצה להציג לכם את הקפיצה הגדולה שעשינו בתחום ייצור הצנרת. ממקצוע שהיה מקור לעיכובים, תקלות ובזבוז, לכזה שמאפשר ביצוע איכותי מדויק במינימום כוח אדם מקצועי. ובמילים אחרות, איך בעזרת תיעוש חדשני חסכנו כאבי ראש ואת ההתעסקות הכרוכה בהתקנת מערכות כיבוי אש ואינסטלציה. התכנון הוא הסוד שמאפשר התקנה פשוטה. הוא נעשה בהתאמה לכל פרויקט, מאפשר ייצור קיט צנרת להתקנה פשוטה וחוסך את העיכוב שנגרם מייצור לא מבוקר באתרים. המכונות שלנו הן מן הטובות ביותר בעולם ומאפשרות לנו ייצור מוקדם ומושלם של כלל המערכות ברצפת המפעל. במשך 33 שנה אנחנו מובילים חדשנות טכנולוגית בתחום ייצור מוקדם של מערכות צנרת. מערכות הצנרת של חברת מיסטר ספרינקלר פרוסות על אלפי פרויקטים ברחבי הארץ. מיסטר ספרינקלר, זורמים איתכם בפרויקטים.